מתכבד לפתוח את המושב השני של היום היפה הזה, וגם המושב הנוכחי הוא מושב מיוחד, בהיותו מבוסס על ספר מרתק ויפה, הספקתי לקרוא יורם, ותכף ניכנס לתמטיקה היפה של הספר. אתם תרשו לי, אני מקווה, שתי דקות של מילים על ידידי יורם. קודם כל יש איזו שאלה שאני שואל את עצמי, מדוע יורם, דווקא יורם, הוא זה שתמיד מוצא את הנושאים הכי עסיסיים, הכי מלאים בצבע וטעם, הכי מרתקים, ואתם יודעים במה מדובר. הדוגמה האהובה עליי זה מלחמת החלומות בשכונות בית שאן, לרגל עלייתו של צדיק זה או אחר מהרי האטלס, אבל יש גם את הספר הנהדר על חיי הנצח של הרבי מלובביץ' והביוגרפיה התרבותית מיתולוגית של רבי יעקב וזנה והמחקרים הנהדרים על איחוז ודמונולוגיה ודיבוקים, הדמונולוגיה היהודית העשירה וכך הלאה וכך הלאה. קיצורו של דבר, יורם הוא חוקר שלדמיונו ולחזונו המחקרי אין גבול ואין שיעור. ומעל לכל, יורם הוא אדם, המנש, איש חם ואוהב, איש טעם במובן המקורי ויפה של המילה, איש ענב ואדם אנושי. יורם, כל הברכות. יש לנו חמישה דוברים במושב הזה, שעתיים, זה אומר שכל דובר עומדות לרשותו כ-20 דקות. אני אציג את הדוברים בסדר הופעתם. כדאי לזכור לסגור את הפלאפונים, מי שכמוני עלול לשכוח. ואנחנו מיד מתחילים. המרצה הראשונה היא חברתי מספסל הלימודים מלפני הרבה מאוד שנים, פרופסור אביבה חלמיש מהאוניברסיטה הפתוחה. אביבה עוסקת בתולדות הציונות, תולדות היישוב, תולדות תקופת המנדט בעלייה ומדיניות העלייה בתקופת המנדט. כל הנושאים האלה רלוונטיים כמובן לספרו של יורם. אביבה, בבקשה. ערב טוב. אני ככה נרגשת לעמוד במעמד החגיגי הזה ורוצה לפתוח קודם כל כמובן בברכות, וזו פעם היחידה שאני אגיד לפרופסור יורם בילו, בהגיעו לגבורות, אני מאחלת לך וגם לנו המשך פעילות פוריה ומפרה, מהנה ותורמת. הספר שהתכנסנו לכבודו במושב הזה, בעקבות אלחנן, הוא בגדר מהלך מעגלי, על רקע התקופה שבמהלכה מתרחשות עלילות הספר, מביא לנו יורם את הסיפור המשפחתי, שהוא בתורו מעשיר, מרחיב ומעמיק את הידע והתובנות על התקופה שהוא מתאר. ברור שכדי להבין את הסיפור המשפחתי צריך להכיר את הרקע ההיסטורי של ההתרחשויות שהוא מתאר, והספר על שני חלקיו תורם להיכרות נוספת עם התקופה, לא רק זאת, אלא הוא גם יכול לשמש מקרה בוחן לתופעות כלליות שהתרחשו במהלכה. אז אני רוצה לברך את יורם לכבוד הוצאת הספר, ואם יורשה לי הסתייגות קלה מדברים שנאמרו כאן, רבותיי הגברים, את ענייני הלידה תשאירו לנו. ספר, בתור מי שהתנסתה יותר מפעם אחת, גם בזה וגם בזה, אין קשר ממשי בין לידה לבין חדוות הוצאתו של ספר. אני מקווה שזה מוסכם לפחות על אנשים שיושבות פה. אוקיי. עכשיו תראו, אני קראתי בעניין את כל פרקי הספר ובהתרגשות, ואני סיפרתי את זה ליורם, עד כדי דמעות קראתי את סיפור נפילתו של אלחנן, שכבר נדמה היה כאילו הכל מאחוריו ומלאס את תלאותיו ומאבקיו. לצורך יום העיון בחרתי בעצה אחת עם בעל היובל לבנות את דבריי סביב הפרק השלישי של הספר, מרדכי נושא אישה, אולי מרדכי, מרדכי. למי שבמקרה עדיין לא קרא את הספר,
אז הפרק מספר על נסיעתו של מרדכי לפולניה, כדי לשאת בניסויים פיקטיביים את בת דודתו רבקה, ואני מקווה שאינני עושה ספוילר, כשאני מספרת שבסופו של דבר, מצד אחד בעצם לא התקיימה חופה בפולין, תרם עלייתה של רבקה, עלייתה של רבקה כאשתו של מרדכי, ומצד שני, הניסויים האמיתיים שנערכו כדת משה וישראל בארץ ישראל, החזיקו מעמד 66 שנים. הסיפור הזה פותח צוהר להיכרות עם תופעת הניסויים הפיקטיביים בתקופת המנדט הבריטי, סיבותיה, ממדיה, היחס של ההנהגה הציונית כלפיה, וההשלכות שהיו לה על מעמדן של אנשים בחברה היישובית. אוקיי, אנחנו נמצאים בשנות ה-30 של המאה ה-20, והימים ימי שלוט הבריטים בארצנו. מדיניות ההגירה של שלטונות המנדט הוכתבה על ידי שיקולים כלכליים, מדיניים ודמוגרפיים. על סמך שיקולים אלה הם קצבו את מספר רישיונות העלייה, שאנחנו מכירים כולנו בשם סרטיפיקטים, ולאחר שהם קבעו מדי חצי שנה את גודל מכסת הרישיונות, הם העבירו את רוב הסרטיפיקטים לידי הסוכנות היהודית, ואני אגיד כאן, הסוכנות היהודית וההסתדרות הציונית, זה היינו הך לצורך ענייננו, שחילקה אותם לפי מפתחות שונים, מפלגתיים, גיאוגרפיים, מגדריים ונוספים. השורה התחתונה לענייננו היא, שבשנות ה-30 הוקצו לנשים פחות ממחצית ממספר הסרטיפיקטים שנמסרו לגברים. ועל כן, הסיכוי של אישה לעלות לארץ בזכות עצמה, כבעלת סרטיפיקט, היה הרבה יותר קטן מזה של גבר. הסיכוי הקלוש של נשים ממעמדות כלכליים נמוכים לעלות לארץ, דחף רבות מהן לנישואים פיקטיביים, או עם גבר בעל סרטיפיקט, או עם גבר שהוא תושב הארץ. בנושא זה, כמו בעניינים רבים אחרים, היהודים היו מערימים על הבריטים, ואלה בתגובה היו מערימים קשיים נוספים. כך, בשנות ה-20, תקנות ההגירה העניקו לארוסות זכות כניסה אוטומטית לארץ ישראל, והאמצעי הראשי לדלג על המכשולים בדרכם של נשים, לא נשואות לארץ, היו אירוסים פיקטיביים. אולם התברר לבריטים שרוב הארוסות לא נישאו למה שהם קראו במסמכים שלהם במרכאות בחיר ליבן, והם הסיקו מכך שהאירוסים, שההפרה שלהם לא נחשבה למעשה חמור בעיני הצדדים המעורבים, היו רף נמוך מדי. לכן, בסוף שנות ה-20, השמיטה הממשלה את הארוסות מרשימת הזכאים אוטומטית לאשרות עלייה בקטגוריה של קרובי משפחה, ובלית ברירה פנו יותר ויותר נשים לערוץ הנישואים הפיקטיביים. נוכח השכיחות של הנישואים הפיקטיביים, הבריטים הגבילו, החל משנת 1935, את מספר הרישיונות לגברים נשואים, ואמרתי, הערימו עליהם, אז הם הערימו קשיים. הם חילקו את מכסת העלייה העובדת לשלוש קבוצות לפי מצב משפחתי. רווקים, משמע, הם גברים שאמורים לעלות בגפם והם לא יכולים להביא איתם אישה. רווקות ונשואים. אבל התופעה נמשכה. הגיעו הדברים לידי כך שכשהייתה כאן בארץ ועדת פיל, רויאל קומישן שמוכרת לנו אחר כך זאת שהציעה את חלוקת הארץ והקמת מדינה יהודית, בחלק ממנה, הוועדה הזו הצביעה על השיעור הגבוה של הגירושים באוכלוסייה היהודית בארץ ישראל, האחוז עמד על 40%, והם ייחסו אותו במפורש לתופעת הנישואים הפיקטיביים. הנישואים הפיקטיביים היו נפוצים במיוחד בקרב חברי תנועות הנוער החלוציות, ששהו שנים אחדות במסגרות הכשרה לקראת העלייה, וכאשר התקבלו סוף סוף הסרטיפיקטים המיוחלים, היה מספרם של הבחורים המאושרים כפול ואף יותר מזה של הבחורות. המוסדות של התנועות השונות נהגו לזווק זיווגים על פי תור וותק, מכירים? יש תור, יש וותק, כן? וכדי לשמור על המסגרת הקבוצתית ולתקן במידת מה את המעוות. אבל הניסויים הפיקטיביים רווחו בקרב כל שכבות הציבור היהודי באירופה. ונוכח ההגבלות שהבריטים הטילו על מספר הסרטיפיקטים לגברים נשואים, יותר ויותר נשים פנו לערוץ של נישואים פיקטיביים לתושבי הארץ, כמו גיבורינו רבקה ומרדכי. עכשיו, העובדה שגם בנות מבתים דתיים עלו לארץ בדרך זו, יש בה כדי ללמד על עוצמת המצוקה באירופה, בעיקר בפולין, וחוסר התקווה של נשים לעלות בדרך אחרת. ההנהגה הציונית הייתה מודעת למצוקה של הנשים, ובכל זאת היא קיבלה את תכתיבי הממשלה בעניין חלקן של הנשים במכסות העלייה, בהשלמה, בהסכמה ואף למעלה מזאת.
וכך בוועדת העלייה של הקונגרס הציוני, ה-18 ב-1933, עדה פישמן האשימה את ההסתדרות הציונית, שאיננה מתאמצת במיוחד להביא לביטולן של ההגבלות על עלייתן של בחורות. אני אתן לכם כמה דוגמאות מהשנים שלאחר 33. באביב 1934, המספר הקטן של הרישיונות שנתנה הממשלה לנשים, הצריך דיון מיוחד בהנהלת הסוכנות היהודית. דוד בן גוריון דחה את הרעיון לדרוש מהממשלה להגדיל את מספר הנשים על חשבון רישיונות לגברים. ומשה שרתוק, לימים שרת, טען שדרישה כזאת סותרת את התביעה של ההנהלה הציונית לאפשר עליית פועלים נוספים כדי להקל את הלחץ של הביקוש לידיים עובדות בשוק העבודה. וכך דיווח בן גוריון על הדיון הזה לחבריו בוועד הפועל של ההסתדרות הכללית. דנו בהנהלה והחלטנו שבמצב כיום טוב שנתנו מעט רישיונות לצעירות. קרה גם שהנהלה ניסתה להקטין את החלק שהקציבה הממשלה לנשים. כפי שאנחנו כבר יודעים מלפני 5 דקות, החל מאביב 1935, הממשלה חילקה את מכסת העלייה העובדת ל3 קבוצות, על פי מצב המשפחתי, כן, רווקים, רווקות ונשואים. ובעקבות זאת, שרתוק הציע בהנהלה להקטין את מספר הרישיונות לרווקות לטובת הסוגים האחרים, גברים רווקים ונשואים. נשאלת השאלה, מדוע התמידה הנהלת הסוכנות היהודית בהתנגדות להגדיל את מספר הסרטיפיקטים לנשים על חשבון הגברים בשנים 1934-1935, שהיו שנות השיא של העלייה? באותן שנים המשק היהודי סבל ממחסור בידיים עובדות, ומכיוון שהשכר בעבודות בניין ותעשייה היה גבוה לעומת זה ששולם לעובדים בחקלאות, עזבו פועלים יהודים את המושבות ועברו אל הערים. אל החלל הריק שהתהווה במגזר החקלאי היהודי, נמשכו פועלים ערבים, וחזית המאבק לעבודה העברית שהייתה מאבני הפינה של המאמצים להגדיל את היישוב היהודי, החזית הזו עמדה לפני קריסה. במצב זה, ועל פי התפיסה שרווחה אז בדבר התאמת המינים לסוגי העבודות השונים, היה צורך להזרים בדחיפות פועלים ממין זכר לעבודה חקלאית במושבות. אני ארחיב ואומר שנשים הופלו לרעה גם במובנים אחרים. למשל, נשים שקיבלו רישיון עלייה לא היו זכאיות להביא איתן בן זוג, ונשים תושבות הארץ לא היו זכאיות להעלות את קרובי משפחתם, גם אם היה ביכולתם להוכיח שהן יכולות לפרנס אותם בארץ. במקרה שלנו, בסיפור שלנו, אם המצב היה הפוך, אם רבקה הייתה תושבת הארץ ומרדכי היה חי בפולין, לא הייתה כל אפשרות שהוא זה שיעלה באמצעות נישואים פיקטיביים. בכלל, לנשים לא נשואות לא הייתה כל דרך להעלות את קרוביהן, ואישה נשואה יכלה לעשות זאת רק באמצעות בעלה. כדי לסבר את האוזן, אומר כך, בחוקי ההגירה המנדטוריים הייתה קטגוריה של תלויים, dependents, והכוונה היא למהגרים התלויים לפרנסתם בתושבי הארץ, והתנאי לקבל את הרישיון הזה היה יכולתו של המזמין אותם לדאוג למחייתם, כך שלא ייפלו למעמסה על הציבור. עכשיו ראונה, כיצד מוגדרת הגדרת התלוי בפקודת העלייה? התלוי יכול להיות, זה נשמע נורא תלוי, אבל ככה קראו לזה, dependence, ובתרגום לעברית, אתם יודעים, כל מסמך בריטי בתקופת המנדט תורגם, היה באנגלית ותורגם לעברית ותורגם לערבית בתרגום רשמי, אז זה הביטוי תלוי. אז מי יכול להיות תלוי שאפשר להעלות אותו? אב או אם, סב או סבא, סבתא כמובן, של התושב המבקש להעלות את קרוביו, או של אשתו, או בת, נכדה, אחות, בת אח או בת אחות שלו, או של אשתו. אני מקווה שהרעיון מובן. נישואים פיקטיביים היו ערוץ אחד מבין ערוצי העלייה הבלתי לגלית בתקופה שבין מלחמות העולם, לצד שני ערוצים נוספים. האחד היה גניבת הגבול, תחילה זה היה בעיקר הגבול היבשתי, ולאחר מכן הגבול הימי, בתופעה שאנחנו מכירים אותה בעיקר בשם האפלה. והשני היה תיירות מדומה, כלומר תיירים שנשארו בארץ לאחר שפג תוקף האשרה שלהם. הקיץ הזה אנחנו חוגגים, מציינים, 80-90 שנה למכבייה הראשונה שהייתה ב-1932, ובמסגרת זו היו הרבה מאוד אנשים שהגיעו כתיירים למכבייה, אבל נשארו גם לאחר שפקע תוקף האשרה שלהם. עכשיו, לאורך רוב התקופה שבין מלחמות העולם,
העמדות העקרוניות של הממשלה ושל הנהלת הסוכנות היהודית כלפי העלייה הבלתי לגלית היו דומות למדי. בעיני שני הצדדים, העלייה הבלתי לגלית שיבשה את הסדרת העלייה על פי מידת ההתאמה של העולים לצורכי הארץ, והעלייה הזו הביאה לארץ אנשים שלא התאימו לטעמם לבניין הארץ, וזאת על חשבון מי שלמענם נועדה מכסת העלייה העובדת מלכתחילה. ואכן ההנהגה הציונית התנגדה לכל צורות העלייה הבלתי לגלית, עד נקודת זמן מסוימת שלא נתעכב עליה כרגע, בסביבות ללבדולח, התנגדה לכל צורות העלייה הבלתי לגלית משיקולים מדיניים, פנימיים וחיצוניים. אולם ההתנגדות של ההנהגה הציונית לניסויים הפיקטיביים הייתה גדולה יותר, שכן נוסף על ההשלכות השליליות של התופעה, על יחסי ההנהלה עם הממשלה ועל מעמדה של ההנהגה מבית, ביישוב היהודי ובציבור היהודי בגולה, הניסויים הפיקטיביים לקו בפגמים מוסריים בתחומי הממון והיחסים שבינו לבינה, והיו כרוכים בניצול אנשים בשני התחומים האלה גם יחד. ולכן, בשונה מן היחס כלפי הצורות האחרות של העלייה הבלתי לגלית, הניסויים הפיקטיביים נפסלו לגופם, הוגדרו במונחים שליליים, וההתנגדות להם נומקה גם בטעמים מוסריים. בחוזר של מחלקת העלייה ראשית 1936 נאמר, יש לאחוז בכל האמצעים כדי לעקר את הרע המכניס דמורליזציה בחיים הציבוריים, החברתיים והדתיים. התייחסו לעניין של ניסויים פיקטיביים. עכשיו, היה ידוע שלא כל העולים בכלל והבלתי לגליים בפרט, ממין זכר, כולם היו נקיי כפיים. אבל רק כלפי נשים הוא בא החשש שהדרך שהן הלכו בה באין ברירה עלולה להמית אסון על הארץ, כי בדרך זו, ואני עכשיו מצטטת ועוד מעט אגיד ממי, יכולות לחדור לארץ נשים בלתי רצויות, שהסוכנות ממענת לתת להם סרטיפיקטים, שימו לב, זונות, חולות במחלות מדבקות, קומוניסטיות וכדומה. כתבה זאת הנריאטה סולד, מנהלת המחלקה לעבודה סוציאלית בוועד הלאומי, להנהלת הסוכנות היהודית בסתיו 1934, ואני לא ארחיב כי יורם מדבר על זה, כותב על זה בספרו. ההסבר למדיניות הציונית בנוגע לעליית נשים נשען על שתי רגליים, על רוח התקופה וסדר הקדימויות הציוני. שחרור האישה ושוויון בין המינים לא עמדו אז על סדר היום הציבורי בעולם, בוודאי לא במקום גבוה, ובסדר היום הציוני כלל וכלל לא. ובתנועה הציונית שלט אז הפרימת הלאומי, והוא האפיל על כל הנושאים האחרים. אני אתן רק דוגמה, שהמפלגות הציונית הסוציאליסטית כולן נתנו קדימות להגשמת המטרות הלאומיות של הציונות על פני המטרות החברתיות, ציונות לפני סוציאליזם. מבחינת סדר קדימויות, אני לא אומרת עדיפויות. אולם, דווקא הפרימת הלאומי, במובן של שיקולים דמוגרפיים, אמור היה להכתיב להנהגה הציונית כן לפעול למען איזון מספרי בין עולים משני המינים. כי הרי היישוב היהודי היה חברת מהגרים שחבריה לא התחתנו עם האוכלוסייה הילידית, במקרה הזה ערבית. אולם העיקרון שיש לנהל את העלייה לפי יכולת הקליטה הכלכלית, עיקרון שהיה נר לרגליה של ההנהלה הציונית, וכן האופי של המטרות הכיבושיות של הציונות, כל אלה העניקו עדיפות למהגרים שהיה ביכולתם להצטרף למגזר היצרני, לענפי החקלאות, התעשייה והבניין. כלומר, גברים צעירים המסוגלים לבצע עבודה גופנית קשה. ועם כל זאת, אי אפשר להימלט מן התחושה שבעיצוב מדיניות העלייה הציונית מילאו תפקיד גם תפיסות שמרניות לגבי מעמד האישה, שהיו אז בגדר נורמות מקובלות, וכן היה תפקיד גם להערכה נמוכה של תרומתם הפוטנציאלית של נשים לבניין הארץ, וכל זה לא היה, הערכה הזו לא הייתה חפה מהתנשאות, והייתי אומרת אולי גם שמץ של שוביניזם גברי שיחק תפקיד. ההתנגדות של ההנהגה לניסויים הפיקטיביים גברה עוד יותר, בשל לחצים שהפעילו עליה חוגים חרדיים והרבנות הראשית, גורמים אלה התריעו על הסכנות התמונות בניסויים הפיקטיביים הנעשים כלאחר יד, וחמור יותר, לא תמיד הקפידו בני הזוג להתיר את הקשר ביניהם, כתת וחדין, והיו עלולים חלילה להביא ממזרים לעולם. בסופו של דבר, למרות חוקי ההגירה המנדטוריים ועל אף סדר הקדימויות הציוני, התפלגות העולים על פי מין בתקופת המנדט הייתה פחות או יותר חצי חצי, ובשנות ה-30 מספר הנשים מבין העולים
מעל גיל 16, היה אפילו גבוה יותר ממספר הגברים, לא עלה אתכם במספרים, היה מדבר ב-52% לעומת 48. פירושם של נתונים אלה הוא, שרוב הנשים עלו בתקופה הזו לא בזכות עצמן, אלא בתור תלויות. משמע, בין היתר, לא ציפו מהן לעבוד מחוץ למשק ביתן. ולמרות שבסופו של דבר, אנשים שיבשו את הציפיות האלה ויצאו לעבודה בהיקף נרחב יותר ממה שהיה רצוי בעיני ההנהגה, מנקודת ראות ציונית, בכל זאת היה במדיניות העלייה הציונית יסוד מסוים של נבואה שמגשימה את עצמה. אני רוצה לומר שנשים רבות נכנסו לחברה היישובית מלכתחילה במעמד נחות מזה של גברים. עובדה שתרמה יחד עם גורמים נוספים לעיצוב מעמדן של הנשים בחברה היישובית כאזרחיות מסוג ב'. מעמדן הלא שוויוני של אנשים בחברה היישובית זכה לתיאור ולניתוח במחקרים רבים שמהם עולה שלא רק בקרב הגברים, אלא גם בקרב נשים רבות, שלטה התפיסה המסורתית שלפיה תפקיד האישה הוא להיות בראש ובראשונה אשת איש ואם. ומכאן שמלכתחילה נועד לאישה תחום צר של עיסוקים, ולמעשה לא ציפו מנשים שימשיכו לעבוד לאחר הנישואים. אבל בעוד שהמחקרים הרבים שנדרשים לנושא הזה, הם לרוב מתייחסים למצב הדברים בארץ ישראל גופה, העובדות והפרשנות שהצגתי בפניכם, הייתי אומרת קצת בריצה קלה, מצביעות על כך שלאמיתו של דבר, הסטטוס של נשים רבות ביישוב היה נחות, עוד לפני שדרכה כף רגלן על רציף הנמל ביפו, בחיפה או בתל אביב. לסיום, הצורות האחרות של העלייה הבלתי לגלית, ההפלה ותיירות מקדומה, גררו אמצעי מנע וענישה מצד הממשלה. האמצעי הקשה ביותר היה ניקוי מספר העולים הבלתי לגליים ממכסת רישיונות העלייה, כך שבסופו של חשבון, העלייה הבלתי לגלית כמעט שלא הגדילה את מספר היהודים שנכנסו לארץ בשנות ה-30. אבל לא כך הדבר לגבי ערוץ הניסויים הפיקטיביים, שהיה בגדר רווח נטו ליישוב ומעשה של הצלת נפשות ממש. וזה כפי שמלמד הסיפור המשפחתי שלי, שאני אגיד אותו עכשיו בקצרה, שמשיק לזה של משפחתו של יורם וסוגר את פרשת הרי את מקודשת לי בסרטיפיקט זה. והסיפור בקצרה הוא שאבי זיכרונו לברכה היה חבר השומר הצעיר, עלה לארץ ב-1935 על רציף הרכבת בוורשה, הוא הבטיח להוריו שהוא יביא את המשפחה לארץ. הוא הגיע לארץ, הצטרף לקיבוץ, הוא אמר שזה שהוא רוצה, אז גם כן אמרו, יש תור, יש ותק, ויש הרבה חברים לפניך, אז הוא עזב את הקיבוץ, עבד קשה, הגיע למצב שהוא יכול היה להוכיח שיש ביכולתו להעלות את הוריו, בתנאי כמובן שמעל גיל 55 לפי החוקים, העלה את אחותו ושני אחיו, בשנת 1937, שהייתה שנת, הייתי אומרת, צנע בעלייה, אבל אחותו הייתה מעל גיל 18, והיא לא יכול היה לעלות אותה על בסיס כתלויה. ואז בקיץ 1939, חבר שלו אמר שהוא נוסע לבקר את המשפחה בפולין. דרך אגב, כל מי שמדבר על צפיית השואה, צריך לבדוק את התופעה הזו של משפחות, של אנשים רבים שנסעו בקיץ 39 לפולניה. אז כל פעמים אמר לחבר שלו, אתה תיסע, אני משלם לך 50% מהכרטיס, ואתה תתחתן עם אחותי ותביא אותה. השניים הגיעו לארץ באוגוסט 1939. שוב, תודה ליורם וברכות.